יישק וברוך, שפתיים יישק, כן. עסקו לשנים רבות, נעימות וטובות. נראה אם ירצה השם כמה דברים מעניין הפרשה שלנו, פרשת השבוע, שנקרא אם ירצה השם בשבת קודש, פרשת אחרי. וידבר אדוני אל משה אחר ימות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה ידבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל העת אל הקודש מפת לפרוכת אבני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות כי בענן הראה על הכפורת בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת ואי לעולה כתונת בד קודש ילבש ומכנסי בד יהיו על בשרו ובאבנת בד יחגור ובמצנפת בד יצנוף בגדי קודשיהם ורחץ במים את בשרו ולבשם שמתם לב בפסוק הזה מובא ארבעה פעמים בד ביחד 24, זה כנגד 24 דברים שיש בבדיקה של השחיטה, כך כותב רבנו יואל. אז אם כן, יש לנו לשאול דבר ראשון, למה התורה אומרת פעמיים? וידבר השם אל משה, אחר ימות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו, אחרי זה ויאמר השם אל משה. בהתחלה נאמר לשון דיבור, בפסוק אחרי זה נאמר לשון אמירה. זה שאלה ראשונה שהזוהר הקדוש עומד עליה ומתרץ אותה על דרך הסוד. שאלה השנייה, שרבי שמעון ברוך הוא שואל, וידבר השם אל משה אחר ימות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו שתי מיתות הללו למה? אחר ימות בקרבתם לפני השם וימותו. אז אגיד לכם מה שרבי שמעון ברוך הוא מתרץ ומה שעבדכם תרץ. הזוהר הקדוש מתרץ בפרשה שלנו בדף נ"ו ודף נ"ז שלמה כתוב פעמיים מיתה כנגד שהם היה להם מיתה אחת בנפש ואחת בגוף. כלומר, אחרי מות שני בני אהרון וימותו לפני השם. ועוד, שכל מי שהולך מן העולם ולא משאיר זרע של בר קיימא, לא רק אחרי פטירתו הוא נקרא מת, אלא גם כשהוא חי הוא נקרא מת. כתוב בגמרא בנדרים סמך ד' את ארבעה חשובים כמת אחד מהם, מי שהוא בר מינן אין לו ילדים. ולא זו בלבד, אלא גם הגמרא אומרת בבבא בתרא בדף קט"ז, שלמה אצל דוד נאמר וישכב דוד עם אבותיו ואילו אצל יואב לא נאמר לשון שכיבה ללשון מיתה דוד שישאיר בן כמותו נאמר אצלו לשון של שכיבה ולא נאמר אצלו מיתה אבל יואב נאמר אצלו מיתה ולא נאמר אצלו שכיבה לפי זה מובן למה כתוב פעמיים אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו לכן מוזכר פעמיים מיתה עד כאן רבותיי זה מדברי הזוהר הקדוש עכשיו אגיד לכם תירוץ שעלה לי בסייעתא דשמיא, תירוץ יפה, תירוץ חדש, למה התורה אומרת פעמיים אחרי מות וימותו, השתי מיתות הללו למה? אפשר לתרץ את זה על פי דברי הזוהר הקדוש בעצמו, בזוהר חדש, פרשת נוח, בדף כ"ח עמוד ב', שם הזוהר הקדוש אומר, אמר רבי בון אמר, מה זה שכתוב וידבר השם אל אהרון, יין ושחר על תשת, אתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו חוקת עולם לדורותיכם. אמר רבי אבון, אין בכל העולם דבר שמתגאה ליבו של אדם אלא ביין. היין הוא גורם לאדם רמות רוחה, הוא גורם לאדם עליונות. הנה ראינו בליל הסדר שהיינו צריכים לשתות ארבעה כוסות, למה? מיץ ענבים ייתכן ואתה יוצא בזה ידי חובת ארבעה כוסות מצד שתיית יין, אבל לא מצד חירות. דרך חירות זה רק ביין. ככה לדעת רוב הפוסקים. לא כולם, אבל לדעת רוב הפוסקים, שאדם צריך בארבעה כוסות דווקא יין. אותו דבר עכשיו, בחג, בחול המועד, בזמן של אין שמחה אלא בשר ויין, כמו שכתוב בפסחים קופתת, יש אומרים שלא מועיל מיץ ענבים. למה? כי היין, הרביעית יין שאדם שותה, זה עושה לו רמות, עושה לו סוג של חירות, סוג של יישוב הדעת. היום קוראים לזה, הוא תופס ראש. אז אומר הזוהר הקדוש, וזה היה עונשם של נדב ואביהו, שאכלו ושתו וגבה ליבם, וזהו אש זרה אשר לא ציווה אותם. למה? כי הגאווה היא התולדה שלה מאיפה הוא מן האש, מיסוד האש, הרי היא אש זרה. אומר שם הזוהר חידוש מדהים בפרשת נוח בזוהר חדש, שבעצם מיתת נדב ואביהו שהגיע להם, זה לא היה כעת עכשיו, שהם הכניסו אש זרה והיו שטויי יין במקדש אלא כבר לפני כן כבר היה מגיע להם מיתה אלא למה, מה זה לפני כן היה מגיע להם מיתה כתוב אלא צילי בני ישראל אשר לא שלח ידם
שם אומר הזוהר הקדוש, אכלו ושתו והתקרבו לבני הר סיני. אז הקדוש ברוך הוא היה מגיע, הגיע להם מיטה, לנדב ואביהו. אבל המתין הקדוש ברוך הוא בשבילו להרבב את שמחת התורה, את מתן תורה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, יחד עם, עם המיטה של הנדב ואביהו. לכן הקדוש ברוך הוא המתין עם המיטה שלהם. אבל כעת הם רצו לחזור שוב, כמו שבאותו פעם הראשונה הם אכלו ושתו, וגם התקרבו ככה להר סיני, לא קרה להם שום דבר, אמרו גם עכשיו, נאכל ונשתה ולא יהיה לנו שום דבר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו כבר אתם מגיעים לידי מיטה. כך אומר הזוהר שם, וקודם זה היה נגזר עליהם ובא מידת הדין לשלוח יד בהם, שנאמר ולצילו בני ישראל לא שלח ידו. אף על פי שנגזר דינם לשלוח יד בהם, ולמה היה עונשם? משום היחזו את האלוהים ואכלו וישתו, נכנסו כשאכלו ושתו ונגזר עונשם באותה שעה, כבר אז נגזר עליהם מיטה. אלא אחר כן שראו שלא שלח בהם יד הקדוש ברוך הוא, כשהם אכלו ושתו ועלו להר סיני, לא קרה להם שום דבר. אז עכשיו, הפעם השנייה, בעת חנוכת המשכן, הם גם נכנסו שטויי יין. ומבין שני הקרובים יצא להב ונשרפו. כי לכך היו הקרובים מכוונים כנגד אותם הקרובים אשר בגן העדן. לכן בא אחר כך, הקדוש ברוך הוא ציווה את הכהנים שלא ייכנסו לאכול ולשתות, שלא ייכנסו שטויי יין למקדש. עד פה, זה דברי הזוהר חדש בפרשת נוח דף כ"ח עמוד ב'. לפי דבריו, אמרנו לתרץ יפה את השאלה, למה כתוב פעמיים מיטה? אחרי מות וימותו, תשובה, כי המיטה שלהם לא התחילה עכשיו, אלא גזרת העונש הייתה מתחילה, כנגד המיטה הראשונה והמיטה השנייה של עכשיו, לכן אמר, אחר מות וימותו. זה הטעם, אמרנו יפה, להסביר למה כתוב פעמיים מיטה, כי המיטה שהם התחייבו עכשיו, זה לא רק עכשיו, אלא כבר זה פעם שנייה שהם חוזרים על אותה טעות. כמובן שכל מה שאנחנו רואים טעות זה לדרגתם, לכן אמר, וימותו שבני אהרון. האמת שבגמרא בזרחים דף קט"ו עמוד ב' כתוב, שהמעלה שלהם של נדב ואביהו מעלה עצומה, בקרובה יקדש, אומרת שם הגמרא, משה רבנו, כך כתוב גם בספרה, בתורת כהנים, תחילת פרשת שמיני, שמשה רבנו חשב שמי הולך לקדש את שמו יתברך בעולם, או על ידו או על ידי אהרון. אמר לו אהרון, אחי, אתה יודע, אלה הבנים שלך, ידועי מקום הן, כך לשון הגמרא בזרחים קט"ו עמוד ב', ידועי מקום, זה אנשים שמקדשים את שמו יתברך בעולם. הזוהר כותב פרשת שבוע, פרשת אחרי מות, בדף נ"ו, וגם לאלן בדף נ"ז, הזוהר הקדוש אומר, לדעת רבי שמעון בר יוחאי, כל אחד מבניו של אהרון שקול כנגד כל ישראל. דעה אחת אומרת בזוהר בפרד דף נ"ו עמוד ב', שנדב גדול מאביהו. אביהו שקול כנגד אלעזר ואיתמר. נדב שקול כנגד אביהו, אלעזר ואיתמר. זאת אומרת, המעלה שלהם עצומה מאוד. יש שאלה שהזוהר שואל בפרשת נוח, בדף עין ג' עמוד ב', למעלה, בראש העמוד, שורה ראשונה, הזוהר הקדוש שואל, ונוח, ואליהם מאיפה היה יין? הרי הם היו במדבר, אין להם יין, מאיפה יהיה להם יין? הזוהר מדבר, משהו מדבר על פי סודם של דברים, ורבי אליהו כהן איתמרי כותב בספר מדרש תלפיות, וכך מביא הגאון רבי יוסף אנגל בגיליוני הש"ס ברכות דף מ"ח עמוד ב', שהיין שהיה להם זה לא היה באמת לקחו ענבים וסחטו, אלא היה מבארה של מרים, ומהמים האלה היה אפשר, כמו מן שהיה בו את כל הטעמים, גם במים היה להם כל סוגי המשקין, והם בשעה ששתו. לכן אמר, משם היה להם לנדב ואביהו, משם היה להם את היין. לכן אמר, פעמיים הסברנו למה כתוב אחר ימות וימותו. יש עוד שאלה יפה שהזוהר הקדוש שואל, למה בקרבתם לפני השם וימותו? מה זה בקרבתם לפני השם וימותו? באה אש, נכנסה לתוך האף שלהם וסילקה את נשמתם, וכל הגוף שלהם נשאר שלם ממש. וכבר הגאון הקדוש רבנו חיים בן עטר עליו השלום בתחילת הפרשה שלנו, פרשת אחרי מות, כך גם כותב הרב הקדוש בעל אהוב ישראל מאפתא, האפטרו ועוד. הולכים ערבי נחל מסביר באריכות שכל העניין הזה שלהם, של בקרבתם לפני השם וימותו, זה היה לגודל מעלתם. והרב חיים הקדוש מסביר את זה יפה. כמובן שדבריו, כמו שאומר ערבי נחל, שכל הקטע הזה שהרב חיים הקדוש מדבר, הוא אומר זה ודאי כל דבריו נאמרו ברוח הקודש. זה באמת הלשון שלו, כדאי לכם לראות אותו בפנים.
כל פעם שאני קורא אותה, תמיד אני צריך להסביר לעצמי, עוד לפני שנסביר לאחרים, מה באמת הוא מתכוון בכל מילה. יש לו שם אגב לשונות שלכאורה כופלים על עצמם, ולשון נופל על לשון. המושכל בשכל שישכיל האדם לראות בשכלו, תראו את זה לשון יפה, הוא כותב בדיוק במאמר הראשון על הפרשה שהוא מדבר על החרמות שלהם בני אהרון. אז שמה אומר האור החיים הקדוש דבר יפה. הגמרא במסכת מועד קטן בדף כ"ח עמוד א' אומרת, איזו היא מיתה חטופה בר מינן, אדם שהולך ומת פתאום. מת פתאום זה מיתה חטופה. תנא, היה שם חכם אחד משם מקום שקראו לו דהווי, שאמר כל זה שלא הגיע לגבורות. ברגע שהגיע לגבורות זה לא נקרא מיתה חטופה, זה נקרא מיתת נשיקה. אפילו אם הוא מת בפתאומיות זה נקרא מיתת נשיקה. מה זה מיתת נשיקה? להסביר את זה צריך שעון שלם, אבל על קצה המזלג. בזוהר, בדף האחרון בפרשת שמיני, בדף מבית כותב שההבדל בין הדגים לבין שאר בעלי חיים, שכל הבעלי חיים צריכים שחיטה לפני שאני אוכל אותם, בעלי חיים טהורים. אבל הדגים לא צריכים שחיטה, אלא זה שאני מוציא אותם מהמים, זה השחיטה שלהם, זה מיתתם, זה טהרתם. זה מה שאמר לו רבי עקיבא שמה, במשל, בשלהי פרק הרואה במסכת ברכות, אמרו לו שמה, ומה הדגים אנחנו במקום חיותן שמה עם השועל? אמר לו, פיקח שבחיות אתה. סיפור עם פפוס בן יהודה. אמר לו, מה במקום חיותנו כך, אנחנו מפחדים, אז שלא במקום חיותנו על אחת כמה וכמה. זאת אומרת, ההסתלקות של הדגים זה על ידי שמוציאים אותם מן המים. אומר הזוהר הקדוש, זה ההבדל בין הצדיקים לבין פחות צדיקים. אבל אלה שהם לא צדיקים, בשעת יום ההסתלקות שלהם ותשחק ליום אחרון, אז המלאך ההוא שהגמרא מביאה אותו בעבודה זרה דף חף, הוא צוחק עליהם שהוא מחדד את הסכין ולוקח אותם וככה נוטל את נשמתם. לא זה הטעם שאנחנו לומדים ביורד היעם בסימן של למתת, למה מים שבשכונת המת צריכים לשפוך אותם? למה? היות והוא שוטף את המים, את הסכין שלו בתוך המים האלה. אבל אומר הזוהר הקדוש שם בסוף פרשת שמיני, אבל הצדיקים הם כמו הדגים, הם לא כמו עוף שטעון שחיטה, אלא הם כמו דגים. בערך שאתה מוציא את הדג מן המים ככה הוא בלי סימני שחיטה, אותו דבר גם הצדיקים באותה שעה. וזה מה שהגמרא אומרת, רב רחמן בר יצחק אמר במסכת ברכות ח' עמוד א', על זאת התפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. גמרא שם דורשת חמש דרשות מה זה לעת מצור, והמדרש מוסיף עוד. אבל גמרא אומרת מה זה לעת מצור, רב נחמן בר יצחק אמר, לעת מצור זו מיטה. למה? למה בתוצאות, כמו מניין תוצאות סוגי חולי, כל מיני סוגי חולאים בעולם, סוגי מיטה בעולם. והשכרה קשה קשה שבכולן. אבל נשיקה, מה זה מיטת נשיקה? זה הניחה שבכולן. אומרת הגמרא, כגון מה? כמו משחל בינתה מחלווה, כאילו לוקח שערה מתוך כוס של חלב. אמרו שערה ודווקא חלב, זה ביארנו במקומות אחרים. בגמרא בברכות דף ח' ומועד קטן כף ח' וזוהר שמיני דף מ"ב ועוד, יש מושג כזה שנקרא מיטת נשיקה. גם האלשיך הקדוש בפרשת יתרו, וגם ריקנתי בפרשת ויחי, ועוד מעריכים להסביר את הסוד הזה של מיטת נשיקה, מה זה בדיוק, איך בדיוק זה פועל. אבל במילים פשוטות, מה שכתבו כל רבותינו המקובלים, שזה נקרא מיטת נשיקה, הכוונה בקרבתם לפני השם. הם התקרבו. מה זה מיטת נשיקה? אומר האלשיך כתוב, ישקני מנשיקות פיהו. רש"י כותב בתחילת שיר השירים פרק ראשון, שזה הכוונה חיבור, חיבור כזה חזק, זה ייחוד עליון בין האהוב למאהב. אומר האור החיים הקדוש, זה היה הסוד שלהם. כל הצדיקים הם כמו שכתוב בזוהר השמיני דף מ"ב, שהם המיטה שלהם מיטת נשיקה. אבל מה? קודשא בריחו כביכול מתקרב אליהם לתת להם את הבחינת הזאת הנשיקה, מרוב עבודת השם שלהם הקדוש ברוך הוא מתקרב, ואז על ידי זה נוטל את נשמתם. אומר האור החיים הקדוש, אבל אצל נדב ואביהו הם זכו להגיע לכזאת מעלה בקרבתם לפני השם. הם לא היו צריכים שקודשא בריחו יבוא אליהם, אלא הם בעצמם כל כך עלו במעלה עליונה עד שהם נדבקו באור העליון, עד שהם נדבקו בבורא יתברך ברוך הוא. באמת המדרש מביא במדרש רבה מעשה באותו חכם, שכשלקחו אותו על מיטתו באו התלמידים להרים,
אבל המיטה שלו עפה, המיטה שלו עפה, איך עפה? גם הזוהר בסוף ההדרה, בהדרה זוטה, פרשת האזינו כותב, שהמיטה לא ידעו, שם היה מחלוקת, איפה יקברו את רבי שמעון בר יוחאי. אומר הזוהר הקדוש, בסוף פרשת האזינו, באה המיטה שלו וטסה. מה פירוש טסה? מרוב הדבקות שהוא דיבה, הדביק את עצמו בבורא ברוך הוא, אז הוא זכה על ידי זה להיות מנותק מן החומריות, אז אפילו בשעת הסתלקותו ככה, ככה מסופר על רבנו הארי, ככה מביא על רבנו הארי גם כן, שכשטבל, כשנכנס, אמרו לו רבנו, תעשה מה שציווית עלי, מה שציווית, שתטבול בעצמך. ככה גם כן מסופר על בעל התניה, גם כן שהיה ביום ההסתלקות של המגיד ממזריץ', ושם קבעו שרק מי שיש לו תעודת מטביל, מי שקשור לחברה קדישא יוכל להתעסק. והיות ואבא שלו, אבא של רבי שניאור זלמן מלדי, היה מתעסק בטהרה, אז ככה הוא כתב אותו עוד שהיה ילד, אז היה לו אישור להיכנס. וגם אמר לו, וגם כשלקחו אותו גם כן, אז כל, גם כן היה ממש כאילו בחיי חיותו, וכבר הסתלק מן העולם והיה כאילו בחיי חיותו. זה כוח של צדיקים בברכות יותחת, שהיה צדיקים במיטתם קוראים חיים. אז זה כוונה בקורבתם לפני השם בימותו, שזה המעלה שלהם של מיטת נשיקה, שהם לא רק שהם לא מרגישים צער, אלא גם הם מרגישים הנאה. אתם יודעים שהיום יש אגודות צער בעלי חיים, אז הם מדברים על זה שלא לעשות שחיטה לעופות והבהמות ועלי ירוק ושדה ירוק. אז תדעו שישנם מחקרים גדולים שאומרים, דווקא גויים, גויים שחקרו את העניין הזה בתוך כל התת מודע של הבהמה, והם אומרים שהזמן שהבהמה הכי יש לה הנאה בעולם זה בשעת השחיטה. שעת השחיטה הוא לא מעשה אכזריות, אלא שעת השחיטה לבהמה ולעוף המותרים זה הזמן ההנאה הגדולה ביותר שיש להם. זה דבר מעניין, ראוי לבדוק את זה גם לגבי בעלי חיים המטמאים, כי ייתכן שזה דווקא רק בבעלי חיים טהורים, אבל לא בדקתי את זה, אבל ככה אומרים חברי המחקר שחקרו. אז תראה מה זה, שכל דבר, איך זה שיש לה הנאה באותה שעה. והקדוש ברוך הוא לא מצווה אותנו על דברים לא טובים, רק על דברים טובים. לכן אמר, בקורבתם לפני השם, בימותו. עכשיו למה הם מתו? אז אמרנו שהזוהר הקדוש טוען בפרשת נוח בדף עין ג' וגם בזוהר חדש בפרשת נוח בדף כ"ח, שהיות והם היו שטויי יין למקדש. אז רבנו אפרים על התורה כותב פה במקום שזה רמוז בפסוק עצמו, וידבר השם אל משה אחר אמות שינה בני אהרון, שינה ראשי תיבות, שטויי יין נכנסו, וגם שינה בני אהרון שפה תיבות יין. אז זה שם היו שטויי יין גם נרמז. טוב, אבל אמרנו שגם הקריבו אש זרה. אומר רבנו אפרים, גם זה רמוז, אחר אמות שינה ראשי תיבות מאש. אז גם זה שהקריבו אש זרה וגם שהיו שטויי יין, שניהם נרמזו. אז אני אמרתי להוסיף עוד דבר. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין בדף נ"ב עמוד א', ודומה לזה הזוהר מביא בדף, בפרשת צו בדף למד ג', ובפרשת שמיני בדף למד ז', ובפרשת אחרי מות בדף ס', ועוד, שהם נדב ואביהו אמרו, מתי משה ואהרון ימותו ואני ואתה ננהיג את הדור. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בוא נראה מי קובר את מי. אז נכון שנדב ואביהו שקולים כנגד כל ישראל, נכון שאביהו שקול כנגד אלעזר ואיתמר, ונדב אמרנו ששקול כנגד אביהו אלעזר ואיתמר. אז תראה איזה מעלה, אם כל יחיד מבני אהרון שקול כנגד כל ישראל, וגם כל יחיד בפני עצמו שקול כנגד האחים שלו, זאת אומרת נדב שקול כנגד שלושת אחיו ואביהו שקול כנגד אלעזר ואיתמר, רק שנבין מאז שיהיה לנו איזה פרופורציה במעלה ובגדולה של בני אהרון הכהן, כמה גדולים היו. ובכל זאת ראינו שוידבר השם אל משה אחר אמות שינה בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו, הקדוש ברוך הוא לקח אותם. למה? בגלל שהם אמרו, בוא נראה מי ינהיג את העם. מה פירוש בוא נראה מי ינהיג את העם? אומר הזוהר הקדוש על הפרשה בדף נ"ו, זה היה הפגם שלהם. הפגם של בני אהרון היו, למה נטלתם שררה בחיי אביכם? אם האבא הוא מנהיג, למה אתה נוטל שררה באותו הזמן? לכן היה לכם להמעיט
מהגאווה, להמעיט מהשררה, ודאי שכל כוונתם של נדב ואביהו אין לנו השגה בהם. אני שוב חוזר ואומר, זה אך ורק בבחינת דרוש וקבל שכר בשביל שנלמוד למיעוט ערכנו, הם היו גדולים, כמו שכותב הגאון רבי חיים פלאג'י, שהקדוש ברוך הוא דקדק איתם כצדיקים כחוט השערה, כמו שכתוב ברמות קכ"א ובבקם הדפנון. לכן הקדוש ברוך הוא דקדק איתם. אבל הדרגות שלהם בעבודת השם זה דרגות שאי אפשר לתפוס. המגלה עמוקות כותב באופנים שלו בבית חנן, אופן צדי, שהחטא שלהם היו בגלל שהם היו לפני גיל 20 והם עבדו במקדש. והמער הוא כותב, כמו שמביא אור החמר בי אברהם אזולאי, מביא את הגאות המער הוא פה בזוהר הקדוש, שהם לא היו נשואים. המגלה עמוקות אומר שהם היו לפני גיל 20, אבל המער הוא כותב היות והם לא היו נשואים. אבי היה איתנו, גם זה וגם זה. ביחד חזי להצטרוף שהם מתו, וזה מתרץ הזוהר, קושיה יפה. לכאורה, מה כתוב? אחרי מות, שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. אז שואל הזוהר הקדוש, למה לא כתבת את השם שלהם? תגיד, אחרי מות, נדב ואביהו. ועוד, עטו עד עכשיו, לא ידענו שאלה שני בני אהרון, מה חידש לנו אחרי מות שני בני אהרון? מוסיף הרמז, רבי משה זקוטה עליו השלום פה במקום ואומר, הרי כתוב אצל יעקב אבינו, שמה הוא ביקש? הוא ביקש שלא ייזכר אחרי המעשה של קורח. לכן כתוב, ייקח קורח, בן יצהר, בן קד, בן לוי. איפה מוזכר יעקב? לא, יעקב לא מוזכר מפני כבודו. בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי, חיוור על אותו השעה. השואל הרמז, למה כאן כתוב אחרי מות שני בני אהרון? היות והם מתו בסיבת החטא שלהם, אז זה לא מכובד לאהרון הכהן שיחסו אותו אליו. אז למה ייחסו את נדב ואביהו לאהרון הכהן? כך מוסיף הרמז להסביר את קושיית הזוהר. מתרץ הזוהר הקדוש ואומר, הסיבת החטא שלהם היה, למה הכנסתם את עצמכם לשררה בחיי אביכם? היות והאבא הוא עכשיו נמצא בשררה, לא מתאים ולא מכובד לכם ליטול שררה בחייו. ואם נטלתם שררה, למה לא שיתפתם את אבא איתכם ביחד? היות וכך, לכן הם הלכו מן העולם. וזה המסביר הזוהר הקדוש, למה כתוב פעם אחת, אצלנו כתוב בקרבתם לפני השם וימותו, במקום אחר כתוב בהקריבם אש זרה. מה זה בהקריבם אש זרה? אומר הזוהר הקדוש, שניהם נכונים. גם זה שהם הקריבו בפני עצמם, כלומר ולא שיתפו את אבא שלהם ונטלו שררה, זה בחינה של אש זרה. כי מה זה אש זרה? אמרנו אש, הגאווה היא התולדה שלה מהאש, לכן זה נקרא בהקריבם אש זרה. נמצא רבותיי שלפי שיטת הזוהר היה להם פה שני דברים. אחד, זה שהם היו ברשות אביהם ולא היו נשואים, ובנוסף לזה אמרנו שהם היו לפני גיל 20, כמו שכותב המגלה העמוקות. ושתיים, שלמה דחקתם את השעה להתקרב לפני השם בחיי אביכם ולא שיתפתם את אבא שלכם? אז גם זה שהם היו ברשות אביהם, וגם מה שאביהם היה חי. באמת תדעו דבר יפה, שהיינו מתפללים בילדותנו אצל חכם יצחק הדורי, זכר צדיק קדוש לברכה, כל מי שזוכר יודע שפתיחת ההיכל, הרב לא היה מסכים שרווקים יתלו פתיחת ההיכל. ברוב המקומות לא מקפידים בזה. בפעם שהיינו אצל חכם יצחק הדורי, שמענו ממנו ומתלמידיו שאמרו שהרב יצחק, למה כבוד הרב, הבן גיל בר מצווה רוצה לכבד אותו, אומר לו, תכבד אותו הקמה, תכבד אותו עלייה לתורה, אבל פתיחת ההיכל, רווק או שאינו נשוי, אפילו גרוש, הרב יצחק כדורי לא היה מכבד אותו. אתם יודעים למה? היות והוא אמר שככה הוא שמע מפי המקובל האלוהי, חכם סלמן אליהו. חכם סלמן אליהו היה אביו של מרן הראשון לציון חכם מרדכי אליהו, והוא היה מקפיד שרווקים לא יקחו פתיחת ההיכל. פתיחת ההיכל זה דבר גדול מאוד. זה לא הלכה עכשיו מה שאני אומר, הלכה פסוקה בשולחן ערוך. זה עניין על פי סודם של דברים, על פי הקבלה, כמו שאומר חכם סלמן אליהו. אז אתה רואה שרווק לא יכול ככה. היה הרב רבי אהרון סלוטקי עליו השלום, היה חזן אצל רבנו המקובל, חכם מרדכי שרעבי, זכר צדיק קדוש לברכה. והוא, כשהיה כבר למעלה מגיל 90, אשתו השנייה נפטרה, בחודש אלול הוא בא לחכם סלמן מוסף ואמר לו, כבוד הרב, תביא לי אישה. למה? אני חזן. חיפר בעדו ובעד ביתו, ביתו זו אשתו. אז הוא אחר כך, כמה ימים לפני ראש השנה, מצאו לו אישה שלישית בשביל לחתן איתה, בשביל שלא יהיה רווק.
והגאון רבינו יוסף חיים גם כותב שהאדם שהוא רווק, יהיה מי שיהיה, כותב הבן ישעי פרשת שופטים, לא יוכל לשמור על הטהרה שלו בנקיות. זאת אומרת, נקיות, אולי יחידים, אבל כהוראה לרבים, נקיות, אני אומר לכם, ביודעים ומכירי כאמין על חכם עובדיה, שרצה לא פעם אחת, אלא בהרבה יותר מזה, לישא אישה. לישא אישה, וכבוד השם, אסתר דבר. אז תראו מה זה שהיה אצל נדב ואביהו, שלא נישאו. אבל אם היו נישאים, היו ניצלים. והגאון רבי חיים פלאג'י, וזה נסיים, כותב, שהקדוש ברוך הוא העלים ממשה רבנו לידי. הכל היה פה ברמזים. וידבר השם אל משה, החרמות שלו בן אהרון בקרבתן לפני השם וימותו. כתוב איש חכם וחפרנה, זה משה. אז משה אכל להתפלל עליהם והתרפאו. אומר רבי חיים פלאג'י, עשה הקדוש ברוך הוא, לא שהם יהיו חולים ואז ימותו, אלא ישר סילק את נשמתם. למה? כי אם היה משאיר אותם אפילו ברגע אחד, משה היה עומד עליהם מתפלל ונותן להם רפואה. אבל כאן, על פי דברי הזוהר שהבאנו בפרשת נוח, באזור חדש, היה להם סיבה, בגלל הפעם הראשונה שהם התקרבו לפני הר סיני ואכלו ושתו, לכן היה להם את העניין הזה של המיטה. אז זה הטעם, למה כתוב בקרבתם לפני השם וימותו, ושבת שיש לנו שביעי של פסח, ביום שישי, זמן של קריעת ים סוף, בטח הרב עכשיו ידבר ויחזק אותנו, אז זה יהי רצון שנזכה בעזרת שם למועדים לשמחה, חגים מוזנים וששון, זכו לשנים רבות, נעימות וטובות, שנזכה לעשות נחת רוח לבורא ברוך הוא, שנזכה בעזרת שם איך כל לומדים, נדב אהוב עם כל הגדולה שלהם, אבל על דברים קטנים שלכאורה שהם עשו, הקדוש ברוך הוא דקדק איתם, שנדע גם אנחנו איך לדקדק עם עצמנו, נזכה.